מי רוצה להכיל בדואי? מי? אתם רוצים להכיל בדואי? או, היו, כך יאיר, תן לו. הסרטון הזה שהופץ במהלך סוף השבוע ברשת עורר תגובות נזעמות. תאמין לי, הדמעות נעצרו לי בעיניים. באמת, זה דבר כואב שפעם ראשונה בחיים שלי אני רואה גזענות נגד ילדים. אנחנו פנינו לוועדה לשלום הילד וגם לחברי הכנסת שהתושבים במדינת ישראל יראו וישמעו את הצד האחר, את החצר האחורית, חצר הגזענות שאנחנו לא רוצים אותה. לאחר שהסרטון הופץ תחילה ללא ייחוס במוצאי שבת בשעת לילה מאוחרת, התוודה רועי עוז, המוכר יותר ככוכב הילדים רוי בוי, כי הוא האיש בסרטון. עוז פרסם פוסט בעמוד הפייסבוק שלו, ובו ציין שהסרטון צולם לפני 5 שנים, והתנצל. אני רוצה להביע את צערי העמוק על הדברים הנאמרים בו. הם אינם ראויים להיאמר. זו לא דרכי לחנך כך את ילדיי, וזו לא הדרך לחנך אף ילד אחר. דרכי דרך של אהבת אדם, ובדרך זו אמשיך ללכת. אך גם ההתנצלות הזאת לא הייתה מספקת, והבוקר אף הוגשה תלונה במשטרה בגין צילום הקטינים והפצת הסרטון ברשת בלא רשות הוריהם. הבן אדם הזה צריך לעמוד בפני שופט. אנחנו באמת לא סלחים לו, למרות שהוא התנצל. אבל אני אגיד לך, הוא התנצל למה הוא מפחד על הכיס שלו שפשוט מאוד יחרימו אותו. התנצל אחרי 5 שנים, אבל השנאה והגזענות נשארה בלב שלו עם כל הצער. הבוקר כבר הודיעו בערוץ ג'וניור שהמשודרת סדרה בחיכובו, כי עונה חדשה של הסדרה לא תצולם, ובימים הקרובים תתקיים פגישה בין מנהלי הערוץ לרוי בוי, באשר לעתיד שיתוף הפעולה בין הצדדים. רוני תרבל, דוברת הערוץ, מסרה כי התנהלות מסוג זה אינה מקובלת בשום צורה ואופן על הערוץ שחרט על דגלו את ערך הכבוד ההדדי, הסובלנות והשוויון לכל אדם באשר הוא, ללא הבדל דת, גזע ומין. בניסיון להרגיע את הרוחות, בשעות אחר הצהריים פרסם עוז סרטון התנצלות נוסף. הכעס הגדול מוצדק לחלוטין. טעיתי טעות ענקית. טעיתי טעות מרה לפני אנשים שאני כל כך אוהב, מעריך ומעריץ. מאז שאני ילד קטן, אני שאבתי השראה מהבדואים. כל הדמות של רוי בוי, של אוהב טבע. זוהי לא ההסתבכות הראשונה של עוז. לפני כמה שנים הוגשה נגדו תלונה מצד נערים שטענו שהוא איים עליהם באקדח. בבדיקה המשטרתית לא נמצא ברשותו כלי נשק, והוא טען מנגד שהצטייד בגז מדמיע משום שפחד מהנערים שירעישו בפתח ביתו. והפעם נראה שיהיו למעשיו השלכות קשות יותר. אני רוצה שוב לבקש סליחה מכל אחד ואחת מאחי הבדואים העיקריים, מהאהובים. אני אסף מן אלבי. סליחה, מחילה, שוב, סליחה, מצטער.